Uh, אני לא הופתעתי אגב מההחלטה שלו לגבי מעונות היום uh, שהוא אמר שצריך, שאין דבר כזה הורה לומד אין דבר כזה שהאבא יושב ולומד תורה מבחינתו זה לא קיים וכשזה לא קיים זה הווה אומר שזה עוד uh, uh, סכין בגבה של המדינה היהודית שבמדינה הערך העליון שלנו זה ערך התורה וכל זה הוא עשה את זה, אגב זה לא פגיעה רק בחרדים, אתם חייבים להבין שזה פגיעה בחלישים, ישב פה אמיר מדינה, ישב פה, ישבה פה הלשכה המשפטית, מהלשכה המשפטית של משרד הבחירה והיועצת המשפטית, ואמרו דבר אחד פשוט, ברגע כל יום איחור, זה עוד חודש איחור בתבחינים, הווה אומר שרק בחודש מאי אותם הורים אלה יבואו ופוגעים בהם והם לא יוכלו להגיש את הסבסוד של המעונות שלהם, הם ישלמו עד אז 2,800 שקל, 2,600 שקל, שקל, יש כאלה 2,000 שקל, לא יכול להיות שמשנים את התבחינים. באמצע אחרי שכבר נרשמו כולם לגנים ולמעונות ול, היום. ובנוסף לזה, אני חושב שהיום, אגב, הייתה אמורה להינתן הפסיקה של פנינה קירשנבוים, שהיא בעצם יד האריכטה הייתה של אביגדור ליברמן. על הגזר הדין הקשה שלה, אם רק היועץ שלה קיבל שבע שנים, הוא חושב שאצלה זה היה יותר, היא התנהלה, הוא התנהל, הוא מתנהל כמו מאפיה, אני חושב שזה לא היה ראוי לעשות את זה, הוא עשה והתקשורת נפלה ברשת שלו, שהסיטה את זה מגזר הדין, לאותם, לא, לאותם הפגיעה בשכבות החלשות, ועל כך אני מגיש את ההסתייגויות האלה, ואני גם מאמין ומקווה שהם יעברו. תודה. טוב.